משחק תופסת בקבוצות, מטרה לשתף פעולה ולגעת בשחקני הקבוצה היריבה שבורחת. קבלת החלטות מי ליד השחקן הבורח שיכול לתפוס. לוקחים פרק זמן מסוים, במספר הזה צריכים לתפוס כמה שיותר פעמים את השחקנים של הקבוצה היריבה. בסרטון הזה הקבוצה הכתומה תופסת, הקבוצה הירוקה בורחת. מטרה לקבל החלטה מי נמצא הכי קרוב לשחקן בשביל לגעת בו. אסור לתפוס שני שחקנים שעם רגל לרגל. אם נתפס הוא התופס. משחקים אחד באמצע, צריכים לזהות שחקן פנוי, מגן, או נוגע בכדור או נוגע בשחקן עם כדור ואז הוא מחליף. ברגע שהוא נגע בשחקן עם כדור ביד, הוא יוצא החוצה. על המצוף הירוק והראשון, ירוק ויציאה מהמרים. הלאה, אחרון, תחליף צדדים, ימין לשמאל. אחרון שם, ימין לשמאל, תחליף צדדים. ילד, אתה מדבר עברית? ילד, מדבר עברית? תחליף צדדים, ימין לשמאל. ואז זה ימין ואז זה שמאל, יפה מאוד. ובואו אחריי. ביחד, תנועה ארוכה, את תעבדי בקצב שלה. תתני לה קצב, אני רוצה לראות שאתם מתקנות, חלש בימין, חזק בשמאל, לא. חלש בימין, חזק בשמאל, לא לעשות 2-1. כן. בואו אליי.